עכשיו להיות עם עיניים כוחות, עיניים סגורות, ופשוט להיות בלי לנסות שום תרגול. פשוט לחוש את השדה של הגוף בלי לתייג או לקטלג. אם אפשר לא לזוז פיזית, כי מולה בכם לזוז אתם יכולים, רק אפילו לרגע כאן להישאר ללא תנועה פיזית. הגוף לא זז, מי שאתם ברקע, נוכחות מודעת שלא משתנה, אותה נוכחות תמיד נמצאת, מודעת בעצמה. ובתוך אותה נוכחות, שהיא חסרת גבולות, מחשבה או מחשבות מופיעות ונעלמות. אל תיגעו במחשבות כרגע, תעזבו אותן לנפשם. פשוט להיות ללא תזוזה. מי שאתם לעולם לא נע, לא זז, לא משתנה, תמיד חופשי. מודעות טהורה שלא משתנה. מחשבה פשוט מופיעה ונעלמת מתוך האנרציה שיש לה כבר. לאט לאט ובין רגע תחושו איזה שקט שנמצא. נוכחות שקטה שמודעת לעצמה ומיד מאירה את עצמה, מכיוון שהיא מקור של אור. כל מחשבה שמופיעה בתוך מקור האור, בתוך העצמי, מחשבה מוארת על ידי מי שאתם. מקדת לא תשומת הלב בשקט שזה עצמכם. שקט זה תמיד אתם, נוכחות שקטה, קיימות, מודעות שלא מושפעת, לא משתנה, חסרת מערכת יחסים עם כל מחשבה, רגש או תחושה.
מחשבה או מחשבות מופיעות, זה כמו להיות בסרט. אתם יושבים וצופים בסרט. מי שאתם נמצא מאחורי המחשבה, ברקע, צופה, עדות. הסרט, המחשבה, לא נוגעת בעצמכם. כן, היא מופיעה בתוך עצמכם. רק לא משפיעה על מי שאתם. אם מחשבה מופיעה וגונבת את תשומת הלב, פשוט תשאלו שאלה: בתוך מי מופיעה המחשבה? לאחר שהשאלה משלימה את עצמה, אם לא מופיעה מחשבה חדשה, מה שנשאר זה אתם. עצמכם, שקט, שלווה, דממה. שאלה שאפשר לעורר ברגע שהמחשבות גונבות את תשומת הלב וחשים שאתם זה או זאת שחושבת ואתם התנועה, לשאול ללא הדמיון הזה או ללא הדמיונות האלה: מי אני? ולהישאר שקטים לאחר השאלה ולחוש, לראות אם מופיעה מחשבה לאחר השאלה.
תחפשו את עצמכם. אתם כבר עצמכם. זה או זאת שמחפשת את העצמי, היא תנועה בתוך העצמי. זה ההרגל, הרצון של המחשבה אני להשיג את העצמי כאובייקט. העצמי הוא לא אובייקט. חסר שם, חסר צורה. נוכחות שקטה שלא משתנה. תראו ראייה פנימית שכל מחשבה שמופיעה או רצף המחשבות הן תמונות מנטליות, דמיוניות, לא ממשיות. אין להם באמת נוכחות אמיתית. הנוכחות האמיתית זה אתם, עצמכם. זה מקור של אור שמאיר כל מחשבה שמופיעה. הקרוב לא מושפע ממה שהוא מאיר. למרות שאור משתקף דרך שיקופית ומאיר את השיקופית שמורכבת משם וצורה, האור מקבל את השם וצורה, רק נשאר חסר שם, חסר צורה. מי שאתם, האור שמשתקף דרך כל מחשבה, האור הזה מקבל את השם וצורה של כל מחשבה שמופיעה, רק נשאר חסר שם, חסר צורה.
שאתם זה חיות, נוכחות, זה ויברציה רטט, שהיא המהותית, היא הבסיסית ביותר. היא ראשונית, היא לא משתנה, לא מושפעת, לא בתנועה, חסרת גבולות, חופשייה. אושר ושלווה, לא מהמחשבה. המחשבות נראות אמיתיות ועצומת לב נעה אליהם, זה אומר שיש שם איזה מישהו, למרות שהוא לא קיים, הוא דמיוני, שמתעניין במחשבות שמופיעות. דבר ראשון, תבחנו אם המחשבות הן אמיתיות או רק דמיונות שווא, או על מה שהיה
זיכרון, או על מה שיהיה דמיון. לאחר שבחנתם וראיתם, הבנתם שהמחשבות לא אמיתיות, תחפשו אם יש גם אני שמתעניין בהם. תחפשו אותו אם הוא קיים. חקירה לתוך עצמך, בוחנת עם מי שאתה חושב שאתה עצמך, האם זה באמת מי שאתה, והאם זה באמת עצמך. יש לא תרגול ולא זמן לחוות את עצמך, כי גם תרגול וגם זמן הם בתודעה.
זמן מתחיל כשמחשבה מופיעה, וכל תנועה זה סוג של תרגול. מי שאתם חסר זמן, מי שאתם חסר תנועה. לכן זה לא לוקח לא זמן ולא תרגול לחוות להיות מי שאתם עצמכם. ברגע שאתם חווים את עצמכם, תמקדו את מלוא תשומת הלב בעצמכם. זה העצמי מודע לעצמו בעצמו. ידיעה עצמית. זהו שאין אני נפרד, לא קיים. יש רק את תחושת האני שהיא עצמכם, שהיא לא מחשבה, היא לא תמונה מנטלית, היא חוויה שקיימת, מודעת, נוכחת, שקטה ושלמה, לא בתנועה. נמצאת. תחושו את הדממה.
שקט חדור בקול. וכאשר חשים את השקט, החוויה היא של שקט, למרות שהאוזניים יכולות לקלוט רעש. עדיין השקט נמצא בתוך הרעש. תזוהי את החוויה באופן ישיר בתוך עצמכם. ולמקד את תשומת הלב בשקט. לעצור לרגע ותזהו שעדיין אתם חשים את עצמכם. זה לא קשור למצב פיזי לחלוטין. זה לא קשור אם הגוף זז או לא זז. זה שלא זז נמצא בתוך כל תנועה. השקט, הדממה נמצאים מכל מחשבה ורעש. בלי שום מאמץ, תזהו שאתם חשים את עצמכם.
מישהו עולה בתוכו ושוטף, או יש ספקות, מוזמנים.